לדבר. אז מה המהות, גם אפשר לשאול, אז מה ההבדל, מה המהות של המהות והדבר? אבל, נגיד שבן אמר, לא, בוא נלך על הצד שבן אמר, לא, יש מלא דברים, אבל המהות שלהם בתוכם. האם המהות שבתוך הדבר היא המהות הראשונה שמחויבת המציאות? כי אם לא, אז יש משהו שמקיף את הכל. ואם כן, אז לא יכול להיות שיש עוד דברים. אז אין כן. לכן, שנייה, ואף על פי כן אני אומר שזה ככה. אני תמיד בסוף אגיד לך, נה, ואני אומר שזה ככה. אבל זה בפרק אחר כמו שאתה... לא, זה בהמשך של הפרק הזה, אבל שנייה. אני בא להגיד כזה דבר. המהות, מהות ראשונה, לא יכולה להיות רק בתוך צורה מסוימת. המהות הראשונה של הדבר מחויבת להיות מחוץ לדבר, לא בתוך הדבר. כי אם היא בתוך הדבר, ולא בשום מקום אחר, והיא הראשונה, אז לא יכול להיות הדברים. החומר הראשון של הדבר הזה, לא יכול להיות שהוא נמצא רק בתוך הדבר הזה. לא. כי אם הוא רק בתוך הדבר הזה, ואם הראשון, אם החומר הראשון, שימן עשוי הדבר הזה, לא נמצא בשום מקום אחר, אז לא יכול להיות שום דבר אחר. שכל דבר יהיה את החומר הראשון שלו. נכון, בידי, חשבתי. הראשון שלו. סבבה, אז יש ראשון של כל הראשון שלו. צמצמת הראשון שלו. נכון. אז ומה יש לפני הראשון? ומה מאחד את כל הראשון שלו, הראשון שלו, הראשון שלו? לא הראשון של כולם. לא, כי לא יכולתם כלום. שום דבר, נכון, זה מה שאמרתי, אין מהות. זה בדיוק מה שאמרתי, אין מהות, נכון, אז אין מהות מאחד אותם. אין מהות, יש מהות. זה בדיוק מה שאמרתי, נכון. אבל באתי להגיד שאם תנסה לקחת את הראשון ולהגיד, לא, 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 הראשון נמצא בתוכו. אז איך יש עוד דברים? הבנת? אבל אפשר להגיד גם בתוכו וגם מקיף אותו. ואז גם תמיד צריך לשאול, מה מבדיל בין המהות של הדבר לדבר? אם יש מהות, יבוא בן אדם להגיד, אתה יודע, יש מהות ויש דבר, והמהות הראשונה ממלאת את הדבר ויש רק את הדבר הזה. גם זה לא יכול להיות. מה ההבדל בין המהות לבין הדבר? אם זה אחד וזה אחד, מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל ביניהם? אין הבדל. אז למה אתה אומר זה מהות וזה, למה אתה אומר זה המהות וזה הצורה? אתה אומר זה הצורה כי זה ביחס למשהו אחר, אז יש עוד דבר. ובפשיטות, בשכל הפשוט, יש משהו אחד שתמיד מקיף את הכל. בסדר? אבל מהות ודבר ביחד הוא גם מקיף וגם ממלא. שנייה, מה? מהות ודבר ביחד זה כבר מהות חדשה? אם את שואלת, אז כן. אם הצלחת להגדיר את זה מחדש, אז כן. נכון, כן, הבנתי לעשות את השאלה, התשובה היא שכן. אבל אינסטינקטיבית אני אגיד לך שכן. כי אם הצלחת להגדיר את זה בצורה שונה, אז זה דבר חדש. הבנת? כן. קודם כל כן. אבל אם הצלחת להגדיר את זה בצורה חדשה, זה דבר חדש. כן, הבנתי. יש מהות, יש דבר, ויש מהות ודבר. אבל הוא גם מקיף וגם ממלא. נכון, גם זה נכון. הלאה, ואם ניקח לדוגמה... גם זה נכון. לגם זה נכון. כי... מדהים, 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 אבל כרגע אנחנו לא שם. הלאה, ואם ניקח... ואם ניקח לדוגמה, את הידיעות שאותם האדם יודע, ונתבונן מהי בעצם ידיעה, נראה שאדם יודע המון צורות שונות של שום דבר. זה כמובן מכוון אליך הטקסט הזה. לך שם. אתה יודע למה, כן? אתה מתבונן בדברים האלה. אז מה כתוב? אם ניקח, תקריא עוד פעם, ואם ניקח... ניקח לדוגמה את הידיעות שאותן האדם יודע... ניקח לדוגמה את דבר שבן אדם יודע, לדוגמה, אני יודע שהשם מזורחת, אני יודע שזה שולחן, ונתבונן... מהי בעצם ידיעה? מה זה ידיעה בעצם? מה זה, זאת אומרת, אני יודע שזה שולחן, מה זה ידיעה? נראה... שאדם יודע המון צורות שונות של שום דבר. מה זה אומר? תמשיך, אני אראה. כי המשמעות של הדבר לא נמצאת בתוך הדבר עצמו, אלא בדברים שנמצאים סביב הדבר עצמו. אז קודם כל בפשיטות, כל מה שאתה יודע, אתה בראש שלך מצליח לחשוב על שום דבר בצורת משהו. אם אמרנו שהמקיף של כל הדברים הוא כלום, זאת אומרת שכל מה שיש לך בראש כדבר, זה כלום בצורת משהו. איך זה יכול להיות? שאלה אחרת. קודם כל דוגמה, אם בסוף אנחנו מגיעים לזה שהמהות של כל הדברים היא כלום, היא מחוץ לכל הדברים, דיינו מחוץ למקום, מחוץ לזמן, דיינו כלום. המהות של כל הדברים זה אטומים, בסדר? חוץ לאטומים יש לנו מקום וזמן? מה יותר, מה... ת,
תלך יותר עמוק, בסוף הגעת מקום וזמן. מה יש מתחת למקום ולזמן? כלום. לפני המפץ הגדול, בסדר? לפני. זאת אומרת שכל מה שאתה חושב עליו, אתה חושב על כלום שנהיה משהו. בסדר? בוא נלך לפי המדע. היה מפץ, היה כלום, מפץ, משהו. זאת אומרת שאתה עכשיו חושב על כלום שהפך להיות משהו. בסדר? בפועל זה כלום שהוא כרגע נראה. מה הקשר למפץ? מה תשובה בפרק אחר. עכשיו תרכז. עכשיו תרכז, תרכז שנייה. זה לא משנה מה לפני המפץ. מבחינת ההגדרה שלהם קוראים לזה כלום. בהגדרה קוראים לזה כלום. אבל אני לא אומר לפני. אני לא אומר משהו שפעם היה כלום ועכשיו נראה לך משהו. משהו שכרגע עשוי מכלום. כרגע זה בסוף מקום בזמן שזה כלום. זאת אומרת שהשולחן הוא כלום שעשוי... לא, הוא כלום בצורת שולחן. כלום בצורת בן אדם. כלום בצורת כלום. בצורת בן אדם. אוקיי, עכשיו, אבל רגע, זה קודם כל בפשיטות, הבנו שאתה יודע מלא דברים שבעצם כלום. אז אם זה כלום, איך יכול להיות שאני יודע כל כך הרבה דברים? איך יש לצורה? עכשיו תבין למה אתה לא מצליח לעשות סדר בדברים. איך ציפית? רגע, שאלה לי. כן, למה אתה לא מצליח להיות בטוח בשום דבר? מה ש... למה? כי אתה בטוח בשום דבר. אתה בטוח בשום דבר, אתה בטוח בכלום. כי הכלום הוא היחיד שקיים שם. אבל זה לא מה שכתוב פה, זה רציתי קודם כל שתבין את זה בפשוט. עכשיו פה כתוב עוד הסבר. מה שנכון לגבי המקיף של הכל, אז זה נכון גם לכל חלקיק הכי קטן שיש ביקום. נכון. אבל מה כתוב פה? פה כתוב משהו אחר, המשמעות של הדבר. רגע, שנייה. אז המהות של כל חלקיק והכי קטן, למהות של הכל, היא אותה מהות? כן. אמרת מהות, אמרת אחד. שאלת שאלה, האם זה אחד? תשובה, כן. בואי תקריא. כי המשמעות של הדבר... לא משנה, כשהוא שאל אותי אם זה אותה מהות, כששאלת אותי אם זה אותה מהות, ההגדרה של מהות פירושו הראשון. אז אתה שואל אם זה אותה מהות, ברור שכן, לא יודע מה שאלת. לא, אבל שגם זה מהות אחרת. אז מה המהות של שתיים? אחד. בוא נתקדם. כי המשמעות של דבר לא נמצא... אתה אמרת שהכל התחיל מכלום. לא, בעיניי לא התחיל. זה בסיפורים קודם לזה התחיל מכלום. בסיפור, אני אומר כרגע... הכל מתחיל. כרגע זה כלום. לא התחיל, אז יודעים התחיל. לא, זה לא מתחיל ולא מסתיים. זה עשוי כרגע מכלום. זה ספר? זה כלום בצורת ספר. מה השאלה שלך? זה לא נכון מה שאמרתי? מה זה? ספר. מה זה ספר? דפים. מה זה דפים? שאחד אומר שזה כלום, ואחד אומר שזה כן... אני לא אמרתי שזה רק כלום. אמרתי זה... מה? זה מה זה? ספר בעינייך, מה זה? אחד אומר אין מהות, אחד אומר יש מהות. לא, אבל הם אומרים אותו דבר. להגיד אין מהות פירושו לפני הכל זה כלום. ולהגיד יש מהות זה גם לפני הכל זה כלום, גם היש מהות פירושו כלום. כי המהות היא תמיד כלום. יש כלום ואין כלום זה אותו דבר. זה שם בעצם יש את החיבור. זה ספר, ספר, זה דפים, נכון? מה עשו את דפים? נייר. מה עשו נייר? עץ. מה עשו עץ? נו, הקציעה עד פה, לא יודעת, למה עד את הכיתה ג' יפה? מה עשו אתו מי משהו? מה זה? מה זה? זמן למקום. מה עשו זמן למקום? כלום? לא הכל. לא ברור. לא מורכב כל כך. מה, לא חשבת? אתה אמרת שאני הולך משם לשם, אתה בעצם הולך מכלום אחד לכלום אחר, אתה בשום מקום נמצא. אתה יודע למה אתה אפילו לא מצליח להגיע לשום מקום? אתה בשום מקום? לא, אני אגיד לך מה. אני רוצה לשאול בעצם. זה באמת לא בנת הזכה. אני דדיקטד להסביר את תובנות עבור המילה. באמת, חכי. רציתי לומר שזה כלום. שנייה, רגע, שאלה, מה השאלה? הפלא, אני רוצה לשאול. האם הפלא שאני מתפלא כרגע, זה הכל מכלום, כאילו פי, זה ממש איזו תובנה מדהימה, זה בגלל שאני עדיין... שאתה טיפש, נכון. ניסים קוראים לאנשים טיפשים, נכון? יש בפרק בסתר, אם זה נראה לך כל כך מפריק, זה בגלל שאתה לא מבין, אתה לא מבין? גם אתה בלב. הבנו? בסדר, קיבלת תשובה? יפה. תמיד אומרים לנו, לאן אתה רוצה להגיע? עכשיו, רגע, לא. עכשיו, ריכוז. ואצל האדם,
כן, רגע, אוקיי. לא, לא, האמין שרציתי משהו אחר, ממש קצת, בלי שום קשר שאתה צודק, אבל האם זה נכון, זה בגלל שאני תופס את הכלום לא נכון. כי למין כל הפלא זה בגלל שאני חושב שהכלום הוא X. בעיניך זה פלא? כן. מספיק. סתם, אתה שואל למה זה פלא? כן, בואי נפלא, בסדר, תיפלא. אבל אני אסביר לך. בעיניי זה פלא שאתה חושב שזה פלא, תרכז. יש כמה סיבות למה אתה חושב שזה פלא. קודם כל כי זה דבר מבטוחו, כי האין הפוך מה יש, לא יכול להיות שזה גם אין גם יש. אוקיי? זה הרעיון, כי בשכל שאתה אומר אין, אתה מתכוון ללא יכול להיות, לא יכול לצאת ממנו שום דבר, ואתה אומר לא, אבל משום, ממה שלא יכול לצאת שום דבר יצא משהו. אין, יש פה פלא. בסדר? בסוד הצמצום שלא כל זה נקלט. אני רוצה שאתה תקרא, אתה קורא בכל. או מישהו, אתה תקרא, אתה רוצה את הלכות? תקרא את זה, תשקיע. קראת. אני רוצה שתקרא, כי המשמעות של הדבר, כי המשמעות של דבר לא נמצאת בתוך הדבר עצמו, תקרא את זה. כי המשמעות של דבר לא נמצאת בתוך הדבר עצמו, אלא בדברים שנמצאים סביב הדבר עצמו. תמשיך, כגון לדוגמה, הישות שולחן. כגון לדוגמה, הישות שולחן, שהיא נגדלת אצל האדם הישות כיסא. רק בגלל התיאור החיצוני של הישות, שולחן והכיסא. ואצל האדם אין שום הבדל בין שתי מילים שהן חסרות כל משמעות עבור. והמשמעות של הדברים נמצאת מחוץ לדברים עצמם. אוקיי. אוקיי, תמשיך, תמשיך. כי אם האדם לא היה יודע שום ידיעה בעולם מלבד את ידיעת השולחן עצמה, הרי שהאדם לא היה יודע גם לא את השולחן עצמו. גם לא את השולחן עצמו, כי אם... כי אם לא הייתה לאדם שום ידיעה מלבד ידיעה אחת בלבד, הרי שלא הייתה שום משמעות לידיעה האחת של האדם. ואפילו המשמעות של האני של האדם, גם היא נגזרת רק מכך שהאדם יודע את מה ששונה מהאני שלו. ואם לאדם לא היה כל זיכרון וכל תחושות עתיד, דהיינו, אם לאדם היה רק את הרגע הזה בלבד, לא הייתה לאדם שום משמעות כלל, אפילו לא משמעות עצמית. כי המשמעות נמצאת מחוץ לדברים. לכל דבר? לכל דבר המשמעות שלו נגזרת, מהמשמעות של הדברים שאותם האדם מייחס לאותו הדבר. אוקיי. אך מהו אותו הדבר שעליו מבוססות כל המשמעויות כולם? ומהי אותה משמעות ראשית שהיא משמעותית גם בלי לקבל את המשמעות שלה מדברים אחרים? תשובה, שום דבר. יפה, בוא נעצור פה. או, בוא עוד אחד פחד, כי כל דבר... כי כל דבר שאדם חושב עליו, סלש רוצה אותו, סלש מרגיש אותו וכיוצא בזה, הוא מוגדר. והמשמעות של הדבר המוגדר נובעת מכך שהאדם מודע לדבר ששונה ונפרד ומנוגד לאותו הדבר. אך גם הדבר המנוגד לו, גם הוא עצמו אין לו שום משמעות אמיתית. אלא הוא רק מבטא הפרדה והרחקה משאר הדברים ששונים ממנו. אוקיי, בוא נעצור פה שנייה אחת. בוא נעצור פה. מה כתוב? זה קודם הסברנו שהמהות של הדבר נמצאת מחוץ לדבר. כאילו נגיד יש צבעים, והצבע כאילו הוא נמצא מחוץ לצבעים. אוקיי, זה הבנו? הבנו. עכשיו מה כתוב פה? פה זה לוקח את זה לדבר דומה, להראות לך. נגיד שאתה מדבר על שולחן, יגידו לך לדוגמה, המילה שולחן זה המילה טייבל נגיד, באנגלית. אוקיי, עכשיו יש הבדל בין שולחן לטייבל, נוריד את זה שזה באנגלית וזה בעברית. יש הבדל? לא. עכשיו זה אותו, עכשיו זה אומנם שני צלילים אחרים, אבל המשמעות של שולחן, המשמעות של טייבל זאת אותה משמעות. אותה משמעות, אוקיי? עכשיו שימו לב. ניקח את המילה שולחן, ושמנו ליד הטייבל, קיבלנו שווה. שטייבל שווה שולחן. עכשיו, ניקח שולחן, נשים לידו את המילה כיסא. זה אותו דבר? לא. מה ההבדל בעצם בין שולחן לכיסא? מה ההבדל? משמעות. עכשיו, מה גורם לכך שהצליל שולחן יגיד לך דבר אחד, והצליל כיסא יגיד לך דבר אחר? מה ההבדל? כי כשאתה שומע צליל, מה זה שולחן? שולחן זה צליל. צליל מסוים, שולחן, צלילים. כיסא, זה צליל מסוים. עכשיו, כשאתה שומע, שהמוח שלך שומע, שהמוח שלך שומע את הצליל שולחן, זה צליל, זאת אומרת, זה צליל. כששומע את הצליל שולחן,
ודרך אגב, ממש לאחרונה, הייתה כמובן כתבה, כי שאלו אותי למה אני אומר שפה יש את כל השכל שבעולם. אז עכשיו לדוגמה הייתה כתבה בכלכליסט, שם משהו שאמרו שבן אדם שחוזר על מילה אחת הרבה פעמים, אז רק כך שמבקשים, אם אתה תיקח מילה אחת ותחזור על השולחן, שולחן, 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 1,000 פעם, 10,000 פעם, אחר כך שיגידו לך משהו עם המילה שולחן, אתה לא תבין מה זה שולחן. כי המוח שלך כבר איבד את המשמעות של המילה. עכשיו תתרכזו. וזה, הנה, וזה פה ההסבר, למה, איך, מדוע, כל ההסברים. היה שם גם על צבעים. עכשיו תתרכזו. כשהמוח שלך שומע את הצליל שולחן, מה בעצם קורה? אסוציאטיבית, הצליל הזה מזכיר לך דברים. נכון? אני אגיד לך, מה זה שולחן? אתה אף פעם לא תסביר לי מה זה שולחן. אתה תמיד תגיד לי דברים אחרים שהם גורמים לשולחן להיות שולחן. מה זה שולחן? מה זה שולחן? מה שאתה יודע על שולחן. השולחן הוא מה שאתה מתקשר לך אסוציאטיבית עם הצליל שולחן. מה זה שולחן? זה מה שאתה יודע על השולחן. ידיעות. אני יודע דברים מסוימים על המילה שולחן, יודע דברים מסוימים על המילה כיסא. עכשיו, הדברים שאתה יודע הם לא השולחן. הם דברים שאתה יודע על השולחן. הם הדברים שמקנים לו את המשפחה. המילה כיסא, אני יודע על הדברים מסוימים. המילה שולחן, אני יודע על הדברים אחרים. אבל על השולחן עצמו, מה הוא? כלום. יכולת להחלו להחליף לך, יכול להגיד לך מגיל אפס, אתה יודע. אם היו מרגילים אותך, אתה יודע, הדבר הזה זה כיסא, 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 זה שולחן, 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 זה בסדר, זה כיסא, זה שולחן. אין משמעות לשולחן בפני עצמו, לכיסא, ואין לו משמעות. אתה יכול לקרוא לזה שולחן, מה שאתה רוצה. המשמעות של השולחן היא בגלל מה שאתה יודע על המילה שולחן. יש משהו שאתה יודע. זה בדיוק העובדה שיש שפות. אין משמעות לשולחן בפני עצמו, אין שום משמעות. צליל שולחן. אם היה סתם שולחן, לא, בוא נדבר על הישות שולחן. המילה שולחן, אם אין שום דבר נוסף בלעדיה, אם לא היה רגליים לשולחן, ולא היה שימוש לשולחן, ולא היה מקום הזה, ולא היה... אז אין דבר, אז אין משמעות לשולחן. ניקח את השולחן, ניקח שולחן, ניקח שולחן. נוריד ממנו, מה אתה יודע עליו, שיש עליו דברים וכו'. נוריד ממנו את הרגליים, אבל נשאיר את אותו דבר, הוא עדיין שולחן. נוריד את הדברים שמעליו, נשאיר את הרגליים, הוא עדיין שולחן. אבל אם נוריד עליו את כל מה שאתה יודע עליו, הוא גם לא יהיה לו רגליים, גם זה, גם זה, יישאר פה אוויר. אז למה אתה קורא לזה שולחן? אין לנו שום... עכשיו, זאת אומרת שהשולחן הוא בעצם הרכבה של המון דברים. השולחן, מה זה שולחן? שולחן זה מלא דברים שהצטרפו ביחד, קוראים להם שולחן. כשיש פה שתי חתיכות עץ, שמלא מאוד חתיכת עץ, שמלא זה, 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 קוראים לזה שולחן. זאת אומרת שהישות של השולחן, מה מהווה את השולחן? דברים שנמצאים מחוץ לשולחן. כאילו, יש איזה דברים שקיימים, שכשהם מתחברים ביחד, קוראים לזה שולחן. יש לדוגמה חומר מסוים, שכשמרכיבים אותו ביחד, קוראים לזה צהוב. נגיד צבעי יסוד, תיקח את הצבעי יסוד, שמרכיבים אותם ביחד, נהיה צבע תחלת. שמרכיבים אותם ביחד, נהיה צבע זה וזה, אוקיי? יש כאילו את הבסיס, שכשמרכיבים אותו, נהיה לך משהו אחר. אבל בלי הבסיס, לא יהיה את האחר. זה סך החיצוני. אתה יודע מה הכתבה לזה? מה המהות? כל משהו לא. כשאתה מנסה להגדיר משהו, זה שולחן, זה כל משהו לא לא שולחן. זה מה שאמרנו קודם. חכי. שנייה. זה המהות אולי. לא? כן, עכשיו שנייה. לא רק, לא, לא מסכים איתך. כל מה שהוא לא, וכל מה שהוא כן כאחד. זה הטעות שלי כל הזמן. חכי, חכי. עכשיו תתרכז. זאת אומרת שהמהות של השולחן, האם השולחן היה יכול להיות קיים בלי הדברים שאנחנו יודעים עליו? לא. כי אם לא היית יודע שום דבר על המילה שולחן, לא הייתה לשולחן שום משמעות בעיניך. נגיד תמציא מילה, אין לה שום משמעות. כי אתה לא יודע עליה שום דבר. אם אני אתחיל לספר לך דברים על המילה הזאת, יש משמעות למילה הזאת. זאת אומרת שהמשמעות של השולחן קיימת בגלל שיש דברים משמעותיים אחרים. אם לא הייתה משמעות לרגליים של שולחן, זה לא הייתה משמעות לשולחן. כן, אבל אם לא הייתה... זאת אומרת שקיומו של השולחן... בלי הצורה זה לא שווה גם כן. מה? בלי הצורה. החיבור של סך כל הצורות האלה קוראים לשולחן. אם ניקח את זה, נשים, קוראים לזה שולחן. עכשיו, זאת אומרת שהקיום... זאת אומרת המשמעות של העניין. בעצם הקיום שלו, לצורך העניין, כי אם אין את הדברים, אז אין לו שום קיום, אין לו שום ישות.
אם היום למדים אותנו שכלב זה שולחן, זה צליל, זה צליל. זה כלב, זה לא שולחן. לא, זה ברור, זה... האם זה המשמעות, מה זה שולחן? נכון, אבל המשמעות היא נמצאת מחוץ לשולחן. השולחן כשעצמו אין לו משמעות. השימושים של הדבר, יש ישות. מה זה שולחן? ישות. משהו שישנו. המשמעות שלו, שהוא שונה מכיסא, כיסא ישנו, שולחן ישנו. אבל המשמעות של השולחן היא ממש בדברים שמסביבו. אם השימושים שלו... מסביבו או בתוכו? מסביבו. זה בתוכו, לא משנה מסביבו בתוכו, אבל לא הוא. אבל הוא והוא וסביבו. כאילו שולחן זה לא משהו בפני עצמו, זה הרכבה של דברים אחרים, זה מה שאני בא לומר. זה ברור. אם יש שני אנשים דוגמאים עם שני ספרות, אם יגידו, הוא יגיד טייבל, או בסיני תגיד צ'אנג צ'אנג צ'אנג, והוא יגיד שולחן, שניהם יחשבו בראש כביכול על אותו משמעויות. נכון, נכון, לא, אבל אני בא להגיד שבלעדי המשמעות... לא, תגידו על השולחן כבול עץ. אני בא להגיד שבלי המשמעות של הדבר לא היה קיום לדבר עצמו, ואני גם בא להראות לך שהמשמעות של הדבר נמצאת מחוץ לדבר. המשמעות...